יופי שעשינו את הדבר הזה לחיים. כן, מדהים, אני יושבת שם, רואה את זה, אתה לשבת פה עכשיו. זה גם עושה צל על החדר ההוא, כאילו, החדר ההוא יותר מוגן מהשמש. פה בחול, זה ממש פה. אם מחר הולכת לעשות חיים בבריכה? איתך. איזה כיף. אולי אני עוד נוריד לכוכב אחד במים? לא צריך, יש לה בזמן של לכוכב. הם גם עם פרצוף וגם מנופחים כאלה. את מדהימה, את מקסימה. אני לא מזיזה את המצלמה כי אני מפחדת שזה... שניהם יחד. ממש לא. זה מרופד, אם היא מתהפכת אז זה לא, כאילו היא לא יכולה לדפוק שם. לא, זה מנופח וגם למטה. אוקיי. תראי איזה כנוחה, תסתכלי, רגל אחת למעלה. יש רפלקס טביעה גם לבן אדם מבוגר, על אחת כמה וכמה אצל תינוקות. זורקים אותם למים ושוחים. טבעי. תראי מחר שנזרוק אותה למים. נזרוק אותך, אתה יודע לאן. נזרוק אותך לכלבים, לרוטוויילרים. כמו הצפרדעים. הם מפחדו ממני הרוטוויילרים. אני בא אליהם ולעשות להם מעניין, זה יכול כל כך הרבה זמן לעשות. כן? כן. עד שנגמר המקום, תופס לך המון מקום. בסדר, אז אני אעביר את זה. כן, מורידה את זה למחשב. אפילו נוריד את זה לדיסק, ככה אני אוכל לשלוח את זה לפני. ולכן. אוי, אבל הברכיים שלי כבר לא יכולות יותר. אז תשמעי לכמה. תעצרי בשבילי, אתה איזה כיף זה.